אני השם דייקה, כאשר יש רק השם, כאשר האני הוא רק השם, כאשר יש רק אני, אין אני ולא אני, אז רופאיך, היינו בעצם אחד המחלה שאז אין עוד אני מנו, רק אני השם. כאשר המחלה נמצאת באחדות עם הבורא כמו לפני הבריאה, שזה נקרא שאין עוד אני ממנו, רק אני השם, זאת אומרת שלא יודעים שיש מחלה בכלל, כי אנחנו עוד לפני המחלה, אנחנו עוד לפני הבריאה, אז הרפא אותך על ידי מבחינת דבר השם, מבחינת תפילה, ולא יבוא לידי מחלה כלל, כי יתרפא מקודם בעצם יחתו כנל. וכל זה תלוי בתיקון התפילה, ותיקון התפילה הוא על ידי שיוצאים משלוש עבודות הנ"ל. וזה מבחינת ויאמר אם שמוע וכולי, וישר בעיניו תעשה, ונתן למצוא שמעתה ברוכה, וזה מבחינת תיקון שלוש עבודות. וישר בעיניו תעשה זה הפך בזמן אנשים, כי כשמזל אנשים, אמר שואל אנשים, אומר חטאתי, וישר הבאתי, כמו שנראו אותו דרך הברכה, וזמן למצוותיו. זה בחינת, כמו שאומרות אותו דרך הברכה, אז אתה למצוותיו, זה מבחינת תיקון הפלט, וכן עדיין בו לפעם עצמם ולא משמעת עלים, כאשר צילה אותו. לוקים בשמרתה כל חוקה, זו מבחינת תיקון אמונה, הפך עבודה זרה, גם האמונה, שאין נאמר חוקות העמים, הבלו, והעזה היא כל המחלה אשר שמתי וכולי, כדי שמוצריך, כעזה התפילה בשלמות, ויכול להתרפאות על ידי דבר השם בכל הדברים שבעולם, אפילו קודם שנתגלה הבחינה בורא מתרפאים, וזה שאמר חזקיה, והטוב בעיניך עשיתי, והרוג אותו מצוכן וברכה, ששמח גאולה לתפילה וגנז ספר רפואות. והכל אחד, כעל ידי ששמח גאולה לתפילה, דהיינו שגאל את התפילה מן הגלות, על ידי זה גנז ספר רפואות. ואת, על ידי שהאדם גואל את התפילה מהגלות, דהיינו, מבין שהכל אחד, שהטוב והרע הם אחד, שהוא והבורא זה אחד, שהאני ולא אני זה אחד, שיש ואין זה אחד, שבחירה ולא בחירה זה אחד, שהכל אחד. על ידי זה גנז את ספר רפואות. האדם לא צריך יותר לעשות שום השתדלות בעולם לשום דבר. בפועל הוא עושה, גם הבורא עושה השתדלות, גם הבורא משנה. אבל אצלו זה מהפרספקטיבה של האין שינוי. כי כשנגיעת תפילה, אזי נופלים כל הרפואות, כי נתרפאים על ידי דבר השם, ואז כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם. כי אזי אין כוח לשום רפואה, כי כל הסדים חוזרים כוחם לתוך התפילה, שבחינת דבר השם ששורשם עלינו כנר, רבי נחמן אומר, שברגע שמתגלה התפילה, אז כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם. מה הכוונה הדוקטורים מתביישים? הכוונה שכל בני האדם בעולם מתביישים על הטיפשות שלהם, שלא קלטו שהכל אחד בכלל. כל רגע ורגע, הסיבה שהמציאות היא כפי מה שהיא ברגע הזה, זה אך ורק כי כרגע משהו מהווה את המציאות ברגע הזה להיות כפי מה שהיא. זה בכלל לא קשור לדוקטור. ובשורש הגדול יותר, אין בכלל הפרדה בין ההוויה לבין הלבוש שלה, אז בכלל לא צריך את הדוקטור. וכאשר מתגלת התפילה, זאת אומרת, כאשר אנשים מקבלים את השכל של התפילה, של הדבקות של האחדות, אז נופלים כל הדוקטורים. וכפי שהסברנו, כל בן אדם בעולם הוא מבחינת דוקטור. כל בן אדם בעולם שעושה פעולה כלשהי כדי להשיג מטרה כלשהי הוא דוקטור. כי בורא עולם לא עושה שום דבר כדי להשיג שום דבר אחר. בורא עולם האמיתי לא עושה שום דבר בכלל. הוא לא עושה והוא לא רוצה ולא כלום. אבל זה שתחתיו, דיינו מהצד שלנו, כל מה שהוא עושה זה כי הוא רוצה לעשות, כי ככה הוא רוצה. זה בכלל, אפילו מצד האמת הוא לא רוצה, זה פשוט קורה. רצונו ועשייתו הם אחד. אבל מהצד של האדם, הוא עושה כדי להגיע למקום אחר. וזה נקרא דוקטור. כל בן אדם שעושה פעולה כדי להשיג מטרה כלשהי בעולם הזה, בעולם הבא, בעולם שלפני העולם הבא, בעולם שאחרי, בעולם שלפני, הוא בעצם דוקטור. הוא באמת חושב בדמיון שלו שמשהו יעשה יביא את התוצאה, והוא לא מבין שזה בכלל אחד. ולכן כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם. כי אז אין כוח לשום רפואה, כאן עובדים רגע, אבל בכלל אין שום כוח לרפואה, זה בכלל מעניין אחר. שכיחים לחובת כל העשבים וכל שיח השדה. כשאדם עומד להתפלל שעזר מוכן לדבר השם, שהוא שורשם עליון, אז היה מחזיק כוחם תוך התפילה, שהוא שורשם עליון. וכשאדם מתפלל לזה חולת, עזר אותם עשבים שיש להם כוח לרפות אותו חולת, הם יכולים להחזיק כוחם תוך התפילה שהיא שורשם בכלל דבר השם כנל.
וזה בחינת ויצא יצחק הצור בשדה, שתפילתו הייתה עם שיח השדה. שכל שיח השדה חזרו כוחם ונתנו אותו בתו ספותם בתוך תפילתו שישור שם כנעלי. עכשיו אנחנו באות י' ב'. וזה בחינת התנוצצות משיח. כי כל הדברים נחלקים זה מזה במראה טעם וריח. בשביל זה הדבר המגדל כל הצמחים נקרא בשם הטעם, השטר הוא מראה טעם ריח. ועיקר הוא הריח, כן, הנשמה נהנית אלא מהריח. כמו שאמרו אותו זכר לברכה, אין זהו דבר שהנשמה נהנית ממנו, ולגוף ואומר זה הריח. ועיקר התפילה עם הנשמה, מבחינת כל השמת העלייה, ומשיח מקבל כל התפילות. כי משיח הוא מבחינת חותם, מבחינת רוח הפלא משיח השם, שם מקבל את כל הריחות, שם מבחינת התפילות, כי נקד תפילה שיהיה נשמה מהמיים מהריח, וזה מבחינת ותהילתי חתום לה, מבחינת חותם, וכשזה נקרא משיח, כי הוא נקרא מקבל משיח השדה, תנו, כי כל הריחות שבאים תוך התפילה, שהיא מבחינת חותם, מבחינת ותהילתי חתום לך, המשיח מקבל אותה מבחינת רוח הפלא משיח השם. רבי נחמן אומר שזה בעצם נקרא משיח. כי מה זה משיח? אנשים חושבים שמשיח זה מישהו שישנה להם את העולם, יפנה להם את בית המקדש, כמו שהחוכמולוגים בהלכות, איפה שזה לא יהיה שם, אז כתבו שאיך נדע שהוא המשיח, אם הוא נצח לנו את המלחמה, והוא יביא לנו את בית הבחירה, הוא המשיח. הם לא קולטים את גודל הטמטום שלהם, כי התפקיד הראשון או השני או השלישי של המשיח, שכל התחליט איזה תפקיד זה, זה להוציא את האנשים מהטמטום שלהם, שיש הבדל בכלל בין יהודי לגוי, ושיש הבדל בכלל בין יום ראשון ליום שבת, ושיש הבדל בין ראש השנה ליום הקריסמס, ושיש הבדל בכלל בין המקדש לבין הבית שימוש. אין הבדל בכלל, זה בכלל הכל אחד. אין שום הבדל בכלל. אבל המדומיינים, הם חושבים שהמשיח זה מישהו שאמור לעשות פעולות בעולם הגשמי. ורבי נחמן אומר שכשיבוא המשיח, לא יהיה שום שינוי. כי יש חוכמולוגים אחרים שחושבים שלעתיד לבוא כולם יחול לנצח, והם עוד לא קולטים שאין בכלל זה לגוף שלהם. חיים נצחיים זה בכלל משהו אחר, רבי נחמן התחייב. חיים נצחיים יש רק להשם יתברך. ולכן, עכשיו ולכן זה אני מוסיף, ולכן אף אחד אף פעם לא יחיל לנצח. אין דבר כזה חיים נצחיים, שלא יעבדו עליכם. רק מי שנכלל בין סוף רק מוכן לנצח. ואיך נכלל בין סוף? על ידי הדעת. המשיח זה מי שבעצם יחבר את כל העשבים לשורשם. זאת אומרת, כאשר בן אדם מבין, כאשר בן אדם רואה תהליך של סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, ומבין שהתוצאה שפה היא לא בגלל הרצף של הסיבות שעל לפניה, אלא בגלל שפה ברור העולם רוצה שזה יהיה ככה. ומה שקרה לפני זה לא בגלל שזה קרה לפני, זה בגלל שבורא עולם אז רוצה שזה יקרה. כל רגע זה בגלל שבורא עולם רוצה, זה בכלל לא קשור למה שהיה לפני, למה שהיה אחרי, אלא זה שום קשר בכלל. זה נקרא בחינת משיח. וזה בחינת נשיאות חן, בחינת תתיסטר נושאת חן בעיני כל רואיה, שכל אחד נדמה לקרומתו. כי זה הבעל תפילה, הוא בבחינת דבר השם, יש פה את החיבור לסיפור של הבעל תפילה, שגם הוא כל אחד נדמה לו קרומתו. שעם מתחזה לכל אחד, כאילו הוא מכיר אותו. כי זה הבעל תפילה מבחינת דבר השם שהוא השורש שלנו, שכל הכוחות בכל צבא שלנו כולם מקבלים ממנו. מי זה הבעל תפילה? הבעל תפילה פירושו השכל של האדם כאשר הוא מחובר לתפילה. מחובר לדבקות, מחובר לאחדות. זה נקרא בעל תפילה. ועל כן כל זה השנה וכל השרים העליונים, כל אחד ואחד נדמה לו קרומתו, אנו שהוא נושא חן בעיניהם, כל אחד ואחד נדמה לו שהוא עושה כמו לבד, כי כולם מקבלים ממנו. מה זאת אומרת? כי מצד האמת, רבי נחמן אמר עליי, הם לא חולקים. הם ציירו להם מישהו, גם חולקים עליו, אבל הם לא חולקים עליו בכלל, כמו ברור עולם. כולם חולקים עליו, כולם חושבים שהוא משוגע. על הברור עולם האמיתי, אני לא מדבר על אותו אחד, על האליל, על האלוהים היהודי שחלק מיהודים משתחרים אליו, והאלוהים הנוצרי שנוצרים משתחרים אליו, לא עליו. יש אלוהים אחר שהוא נמצא מעל כולם, הוא מעל האלוהים שברא את העולם. הוא מעל האלוהים שברא את העולם. הוא מעל האלוהים היהודי, הוא מעל האלוהים הדתי, והוא מעל האלוהים האנושי. הוא מישהו אחר בכלל. וכולם מזלזלים בו, אומרים הוא לא קיים, כולם מזלזלים בו. כי מהותו היא נגד השכל, המהות שלו בכלל לחשוב שהוא קיים, זה נוגד את השכל האנושי. בכלל נגד השכל, קיומו בכלל הוא נגד השכל.
וכולם מזלזלים בו, כולם חולקים עליו, אבל מצד האמת אף אחד לא חולק עליו. כי מצד האמת הוא מחיה את כולם, ואין אפילו דיבור אחד בעולם שלא יהיה בו לבוש ושכל, שמי שמחיה אותו זה בכלל האלוהים הראשון, שהוא בעצם מחיה את הכל. וזה הכוונה שכל השרים העליונים, כל אחד נדמה לו כאומתו. מה זאת אומרת? שבעצם בכל דבר ודבר רואים את השורש, כי מצד האמת כל הביזיונות שבעולם זה שבחים של המלך בכלל, זה בכלל שבחים של המלך. והכוונה היא שמצד האמת כל הדיבורים שיש בעולם זה בכלל שבחים של האחדות, ולמרות שזה נראה כנפרדות זה בכלל אחדות מוחלטת. והזר יכול להכיר המפורסמים שהם על ידי הזוד, כי הזודם מופיע לפניו. רבי נחמן אומר, רק אחרי שתיקנת את עבודת התפילה, שתיקנת את כל המידות הרעות שלך, שתיקנת את הרצונות, שנכללת בין סוף וכו' וכו', רק אז אתה יכול להכיר את המפורסמים שהם על ידי הזוד, כי הזודם מופיע לפניו. כי כשזוכה, ורבי נחמן במקום אחר כתב שרק מי שהיה בארץ ישראל, רק מי שיודע מה זה טעם של שכל, דהיינו רק מי שיש לו תשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי, רק הוא יודע בכלל להבדיל בין צדיק לבין רשע. כי החוכמולוגים כל הזמן מתווכחים מי זה מפורסם של שקר, הרב שלי או הרב שלך, והם לא קולטים שגם הרב הזה מפורסם של שקר, וגם הרב השני מפורסם של שקר, וגם התלמידים מפורסם של שקר, וכל בני האדם בעולם מפורסמים של שקר, והשכל האנושי הוא מפורסם של שקר, והזמן והמקום מפורסמים של שקר, וכל מה שישנו חוץ מהבורא זה נקרא בכלל מפורסם של שקר. כי הוא לוקח קרדיט על מה שלא מגיע לו. ברגע שיש תהליך של סיבה ותוצאה, והאדם חושב שהתוצאה קרתה בגלל הסיבה, הוא בעצם מאמין במפורסמים של שקר, הוא באמת נותן קרדיט לסיבה, הוא לא קולט שהדבר הזה קורה עכשיו בגלל רצון הבורא, זה בכלל לא קשור לסיבה. אין איזה שום קשר לסיבה בכלל. מה אתה הולך לך מפורסם של שקר? מה אתה חושב שזה בגלל הסיבה? אתה לא מבין בכלל שזה קורה כי כרגע בורא לא רוצה שיקרה, זה בכלל לא קשור לסיבה בכלל, אין שום קשר. כי כשזוכה לתפילה שהיא בחינה דבר השם שהוא השור השעליון שכל השרים הלונים וכל צבא השמיים כולם מקבלים כוחה ממנו, אזי הם כולם בחינת לובין אצלו, בבחינת כל כוכביה לובין דם מלדה. זאת אומרת, כולם בכלל, אתה מחיה אותם בכלל. כל השכלים בעולם הם בכלל לובין שכל מהשכל העליון שכולם כופרים בו. כולם כופרים בו, פירושו שכל מי שחושב שהוא קיים הוא כופר בו. שכל מי שחושב שיש הבדל בין יש לאין כופר בו. שכל מי שחווה את הזמן ואת המקום כופר בו. וכולם בכלל לובים ממנו, אתם בכלל כולכם חיים, בכלל האנשים בכלל חיים על חשבונו, כי כל מה שקיים בעולם, מה מחיה אותו, בכלל הבורא הראשון, גם אלוהים היהודי הוא גם כן מפורסם של שקר. הוא מפורסם של שקר, והוא אין לו שום כוח מעצמו בכלל, יש מישהו אחר לפניו שהוא ברא אותו, שהוא הראשון. ואנשים שמתפללים לאלוהים שיעזור להם, הם בעצם מתפללים במפורסם של שקר. מה לעשות? הם לא קולטים שיש אלוהים אחר מעליו, שהוא נמצא מעל הרצון של הבורא, שהוא נמצא לפני הסיבה הראשונה, ושהוא מפורסם של אמת, וכל השאר זה מפורסם של שקר. כי כל כוכבי לובין תמידנים וכל נמצא, שכולם מבחינת לובין עד צור השלום שהוא דבר השם, שהוא מבחינת הבא לתפילה, שהוא המלווה הגדול. פה רבי נחמן בעצם ערבב פה שני מושגים וצריך לשים להם לב טוב. רבי נחמן אומר שהוא דבר השם, שהוא בחינת הבעל תפילה. זאת אומרת, רבי נחמן אמר שהבעל תפילה זה הקדוש ברוך הוא עצמו, הוא הבעל תפילה. וכאשר האדם מתקן את התפילה, הוא בעצם נכלל בין סוף, ומצד האמת הוא בכלל זה הקדוש ברוך הוא. כן, שום תבילה בין הקדוש ברוך הוא בשום נושא שלו, בשום נושא, בשום עניין. שום המלווה הגדול של כל צבא שמיים וכל הכוחות, כולם הם בחינת לובים ממנו, בחינת בצבא שמיים וכל משתחווים, שכל צבא שמיים משתחווים ונכנעים לשורשם, שהוא בחינת דבר השם, בחינת הבעל תפילה כאן. וזה הוא צבא השמיים לכם משתחווים, ראשי דבות מלווה, כי כולם בחינת לובים, הבעל הגדול, שמיים הבעל תפילה, שמיים הבעל גדול, בחינת לשורשם וכו'.
על כן יכול להכיר במפורסמים שהם על ידי, רק על ידי עזות, כי צריך לקלוט. הרבה אנשים בעולם, אני אחזור על זה אותם, מנסים להתלבט מי מפורסם של שקר ומי מפורסם של אמת.